שכונת רמת אביב, 6 בבוקר. רעש מואזין מחריש אוזניים, מאיר את תושבי הרחוב היוקרתי, והדיירים המודאגים מגלים מהר מאוד שפשוט הגיע תורם ברשימת הגימיקים של אנשי הימין. אנחנו באנו לחבר אתכם לעם ישראל. ככה מתעוררים התושבים בפסגת זאב. 500,000 תושבים. חופש הדת. צפון תל אביב כבר מזמן הפכה ליעד בקרב פעילי הימין. הפעם המאבק הוא נגד הדציבלים הגבוהים של המסגדים בערים המעורבות ובשכונות קו התפר. התעוררתי וליד הבית בנו לי מסגד. הדבר הזה בלתי נסבל. אמרו לי שיש 100,000 אנשים בארץ שמתעוררים ככה כל בוקר. אני לא יודע מה לעשות עם זה. מתעוררים, ככה מתעוררים. לא יפה, יש פה אנשים... בפסגת זאב יש אנשים שכל בוקר, לא בוקר אחד ב6:30. שלא יגורו שם. יש פה חבורה של אנשים שבאו ב6 בבוקר ואתה שומע את הרעש, אומרים פה תפילה בערבית, זה עבירה על החוק בצורה ברורה. תגיעו בבקשה ותעצרו את האנשים האלה. המשטרה מתעכבת ובינתיים מנצלים פעילי עוצמה לישראל את הזמן להסברה בנושא זכויות אדם ולוויכוחים עם התושבים הזוהמים. למה אני צריך לקום כל בוקר מזה? אל תגור שם. ובתל אביב ובקרמיאל ובפסגת זאב. זה לעשות סדר. זה לעשות סדר. למה המשטרה לא חפת? אנחנו מחברים את תושבי רמת אביב לעם ישראל. שכונה מוגנת כאן, מה זה כאן? שמורת טבע? אתם בועה. עד שלא באתם, לא היה פה מועסקים. אז עכשיו יהיה פה מסגד. הקמנו פה היום מסגד. אז מסגד עדיין לא הוקם ברמת אביב, אבל השוטר שהוזעק למקום מתקשה למצוא את הסעיף שישתיק את הרמקולים, והוא נאלץ להסתפק בדוח חניה. לפני כשנה פסלה הממשלה הצעת חוק שמגבילה את עוצמת הווליום במסגדים. לא בטוח שההשכמה בשעת בוקר מוקדמת היא הדרך הנכונה לשכנע את תושבי רמת אביב בצדקת המאבק. גם לא בטוח שהם הכתובת, לפחות הלילה יוכלו לישון בשקט. מחר בבוקר עוד פעם.